שלום לכולם, אנחנו במפגש השמיני בסדרה שלנו סודות הפורים, רדיקליות דתית בקבלה ובחסידות. במפגשים הקודמים דיברנו על סוד השכרות, דיברנו על שינוי הבגדים, דיברנו על ההיבטים התיאורגיים שהביא לנו הזוהר והארי הקדוש. במפגש הנוכחי אני רוצה לאפיין את חג הפורים בעזרת ההורגים שתכף נפגוש. כחג נצחי, קראתי למפגש שלנו חג נצחיות הרגע, וזה באמת מאוד מאוד מפתיע שחכמים אמרו על חג הפורים, שכל המועדים בטלים, אבל חג הפורים, ואולי גם יום כיפורים, לא יסוף מפי זרם, הוא תמיד יישאר לנצח, והדבר הוא כמובן מאוד מאוד מפליא. כבר פגשנו בדברי הארי, שבפורים מתגלה איזשהו אור שלא מתגלה כל השנה. יסוד אבא, כמו שהוא קרא לזה, איזשהו אור מאוד מאוד גבוה, כבר התיקוני זוהר אומר שיום הכיפורים כפורים, שיש איזשהו אור ביום הפורים שהוא עוד למעלה מיום הכיפורים, ובאמת בדברי חז"ל שהחג הוא נצחי, שהחג לא יתבטל, וזה דבר מאוד מאוד מפליא. מה עם חג הפסח, חג הולדת העם היהודי, מה עם חג מתן תורה, סוכות, כל החגים למעשה נראה שיש להם איזשהו טעם נצחי. למה דווקא פורים, שהוא נראה החג היותר שולי מבין החגים, על גזרה שלא קרתה אפילו בפועל, אין, שום דבר לא, רע, לא, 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 נפ... לא קרה ליהודי, אז יש שם קריאת מגילה ומשלוח מנות ומתנות ואביונים, אבל אין שם איזה מצוות חשובות מדי. למה החג הזה דווקא הוא נחשב לחג... שיישאר, גם כשכל המועדים עתידים עוד להתבטל, לעתיד לבוא בגאולה השלישית וכולי וכולי, אז בגאולה השלישית החגים הקודמים כבר לא היו רלוונטיים, אבל חג פורים ימשיך להיות רלוונטי, זה מאוד מאוד מוזר. תחשבו על את זה ככה, אני יודע, יש לנו איזשהו חג, <coughs> יש לנו יום העצמאות, נאמר חס וחלילה, מדינת ישראל תחרב, יצאנו לגלות. נחזור, אנחנו לא נחגוג שוב פעם את יום העצמאות, נחגוג את יום העצמאות החדש. אז, ובחזרה שלנו נמשיך לחגוג איזשהו חג שכן חגגנו אה, בימי אה, מדינת ישראל אה, שלנו, אז למה אותו אנחנו כן נמשיך? כלומר, למה פורים מה יכול להמשיך לסחוב בזמן שהחוגים האחרים כבר לא רלוונטיים? אז אה, לצורך העניין הבאתי שני התייחסויות מאוד שונות. אחד של מהר"ל מפראג, והשני של רבי נחמן מברסלב. אז נפתח במהר"ל שכבר באחד המפגשים פגשנו את דבריו, אתם בוודאי זוכרים, על השכרות, שהוא לא מצא איזה עניין בשכרות כשלעצמה, והוא לא מביא אותך לשום בחינה מיוחדת של עד דלא ידע, כמו שההוגים החסידיים רצו לומר, אלא הוא אומר ההפך, בזה שאתה שיכור אתה חסר אונים, וזה שאתה חסר אונים אתה נופל. אתה בעצם מגלה את התלות שלך בקדוש ברוך הוא, את היותך נברא, אם אתם זוכרים, קשרנו את זה להגותו של שליימאכר ושל רודול פוטו, שזה בעצם יסוד היסודות של הרגש הדתי, וזה מתאפשר דווקא על ידי זה שאתה מאבד את שכלך כבן אדם ואתה סמורטות רצפה. בסמורטותיות שלך אתה מגלה את התלות שלך, כן? הרבה אנשים מדווחים על זה ש... אחרי תאונה, אחרי תקופה, ניתוח, שהיו בבית חולים, החוסר אונים הזה פתח בהם משהו חדש. רגש אמפתי, רגש דתי, כל מיני דברים שהתחושת היכולות, שהיא כמובן מאוד מאוד חשובה, לוקחת מאיתנו. אז פורים, היין, מפתח בך את תחושת התלות, דבר שאולי לא מפותח אצלך מספיק במשך השנה, ויש בו כדי לפתוח צוהר לרגשות חדשים. רגשות חברתיים ורגשות דתיים. ככה המהר"ל הסביר את עניינו של חייו, הנה יש לי בישומי, וכעת נדבר, הדברים קשורים כמובן, לעניינה, לעניינו הנצחי של חג הפורים. אז אומר ככה שוב בספרו אור חדש, שכולו מוקדש לחג הפורים. כי הוא הפיל הגורל, אבל הנפילה עצמה, עליו היה, כן? על המן. בסופו של דבר, הוא הפיל הגורל והגורל נפל עליו בעצמו. ומכל מקום צריך לומר, כמו שאמרנו, כי לכך היה הגורל בחודש אדר, שהוא סוף לחודשים, כן? פורים, מהחודש ה-12. החודש הראשון הוא חודש ניסן, הוא חודש התחלת עם ישראל, כן? כל עם מתחיל את הספירה שלו. בחודש שבו הוא נוסד, כך היה גם במהפכה הצרפתית. ככה כמובן בולדת האסלאם, אז גם אנחנו מתחילים בניסן, כי זה החג, זה יום ההולדת הלאומי שלנו. והאדר, כן, זה החודש ה-12, הוא סוף הזמן של ישראל. וזה מאוד מאוד סמלי שזה סוף השנה, הוא חשב שהגיע גם סופו של עם ישראל. כי לכל דבר יש סוף, כן, תראו. שהוא סוף לחודשים, כי זה על סוף. ישראל, ולא ידע המן, כי לכך לישראל, יש לישראל סוף, כי מצד הסוף הוא קיום ישראל, מצד השם יתברך. שפה של מער"ל היא קצת מעורפלת, אה, כידוע, אז הוא אומר, לכל דבר יש סוף, זה נכון, אבל הסוף של ישראל הוא ההתחלה שלו. ההתחלה שלו כנצחי. ההתחלה שלו לא כדבר שהוא מתחיל בנקודה ומגיע לנקודה אחרת, אלא ההתחלה שלו, שבו הוא חורג מן ההיסטוריה והופך להיות עם הנצח. ננסה להסביר את זה עוד רגע בהמשך. כי מצד הסוף הוא קיום ישראל מצד השם יתברך, ואם לא כן, לא היה בגורל ממש כלל, רק בוודאי יש בו ממש. כן, אם לא נאמר את מה שהוא הסביר כעת, אז אנחנו נאמר שהגורל אין לו שום עניין, אבל העניין... הגורל צדק, הוא נפל דווקא בחודש ה-12, ועל פי חוקי העולם הזה, זה החודש האחרון, ולכן זה היה אמור להיות גם לסמל את החודש שבו אפשר לשלוח את היהודים לאבדון, כי הוא למעשה סוף הסיפור, כן? פסח זה תחילת הסיפור, והחודש ה-12 הגורל צדק, הוא נפל בדיוק בזמן שהגיע הזמן לסיים את הסיפור של עם ישראל. רק בוודאי יש בו ממש, ולכך הסוף שלהם בחודש אדר, וחודש אדר מחובר לחודש ניסן, כי כאשר הסוף שלהם בחודש אדר שהוא מחובר לחודש ניסן, ובזה נראה שאין כאן סוף גמור, כן? כי השנה היא מעגלית, רק שהוא שב אל השם מטבח, כמו שההתחלה שהוא חודש ניסן היא מן השם מטבח, כך גם הסוף שב אל, אל השם מטבח, וזהו קיום. דהווי שלהם, ובוודאי המן היה רוצה לדעת על ידי הגורל איזה חודש הוא מוכן אל הסוף. אתם רואים מה תמיד חוזר על דבריו פעם אחר פעם. ולכך נפל הגורל בחודש אדר שהוא סוף החודשים והוא סוף שלהם. וכן הוא האמת שיש ישראל סוף מצד עצמם, והסוף שלהם מצד עצמם הוא עצם קיום שלהם מצד השם יתברך. וזהו קיומם לנצח נצחים. וכאשר תבין אלו דברים אז תדע להבין מה שאמרו, זיכרונם לברכה, אם כל המועדים בטלים, אם כל המועדים בטלים, ימי הפורים לא יהיו בטלים. עכשיו הוא יסביר את העניין של הנצח של פורים, וזה כי כל המועדים זכר ליציאת מצרים. ויציאת מצרים הוא התחלת ישראל, וזהו עצם ישראל, אף שההתחלה הוא מן השם ידווח, מכל מקום דבר זה. יש לו הפסק וביטול, כי, לכו, כי כל נברא יש לו ביטול מצד עצמו, יהיה מי שהוא. ולפיכך המועדים, זכר ליציאת מצרים ויציאת מצרים, זכר ליציאת מצרים ויציאת מצרים הוא התחלת ישראל. וכל דבר יש לו סוף, לכן יש ביטול המועדים. מה אומר המהר"ל? צריך להסתכל על עם ישראל, אולי בעצם על כל דבר, אבל בואו נמקד את זה על עם ישראל, בשני פרספקטיבו. מבחינה היסטורית, כן? עם ישראל התחיל באותות ומופתים, בקול גדול, בעשר המכות, קריעת ים סוף וכולי וכולי, והוא התחיל מצד השם יתברך, יש לו התחלה ניסית, אבל הוא ברא את עם ישראל, הוא הוליד את עם ישראל, כן, גוי מקרב גוי, הוא שלף את עם ישראל מתוך המצרים, אבל הוא הניח אותם בתוך ההיסטוריה. ובעצם זה שהוא נתן להם להתחולל בתוך ההיסטוריה, וזה כיבושי יהושע, ובניית בית המקדש, וממלכה, כן, פוליטיקה. ברגע שעם ישראל נכנס להיסטוריה, הוא הפך להיות דבר, הוא הפך להיות נברא, הוא הפך להיות עוד אובייקט מבין האובייקטים שמסתובבים בעולם, ולכל דבר, שום דבר לא יכול לברוח מחוק האנטרופיה. האנטרופיה בסוף תפרק את כולנו, העולם מתפורר. כל דבר יש לו סוף. מהבחינה הזאת, כל המועדים בטלים. כלומר, גם פסח ושאר מועדים הם קשורים להיסטוריה. ומהבחינה הזאתי, לעם ישראל יש סוף. הוא לא עם הנצח מבחינת ההיסטוריה שבו. יש לו בחינה אחרת, שבו הוא בטל אל השם ידווח, ואז הוא כבר לא אובייקט מבין האובייקטים. אלא לעם ישראל יש לו איזשהו, יש לו חפצה אחרת, יש לו אה, אובייקטיביות מסוג אחר, אובייקטיביות שבטלה באובייקטיביות שלה כלפי השם ינבח. כן, עם ישראל מבחינת המהר"ל, וכאן זה לפתוח נושא חדש, גדול וגדוש, עם ישראל מבחינת המהר"ל הוא סוג של איטי, כן, אתם זוכרים את הסרט איטי? כן, חבר מכוכב אחר. הוא נטוע כאן והוא לא שייך לכאן בכלל, זה בחינה אחרת שלו, בחינה אחת. הוא שייך להיסטוריה, מבחינה אחרת הוא לא שייך בכלל. ומהבחינה שהוא לא שייך בכלל, שום דבר לא, אה, לא, אה, לא יכול לבטל אותו, כי הוא לא, לא קשור לכאן, כל מה שקורה הוא לא כאן. הוא... הגלות בעצם היא הוכחה מבחינת המערב שעם שה, ישראל הוא, הוא לא מן העולם הזה, כי הוא, הוא לא מתבטל, הוא לא מתערבב, הוא לא משתנה, הוא, הוא פשוט ישות אחרת. אגב, באמת ראו במערל אחד מה... Eh, בעצם ההוגים הלאומיים הראשונים, ככה מרטין וובר ולפחות ראה במערל, היו כאלה שחלקו עליו, ובעצם גם השאלה הזאת היא, eh, גולשת את השאלה האם המערל היה הוגה סו so קולד ציוני. הוא מדבר על זה שהקיום של עם ישראל הוא לא טבעי, ורק בארץ ישראל הוא קיום טבעי. השאלה היא כמובן, איך אתה עובר מהלא טבע לטבע. אז ההוגים הלא ציונים טענו שמבחינת המהר"ל רק נס יכול להפוך את הלא טבעי לטבעי. וההוגים הציונים, דוגמת בובר ואחרים, אמרו שמבחינת המהר"ל מוטל עלינו לשנות את האנומליה הזאת ובעצם לחזור אל ההיסטוריה. מכל מקום, יש לנו שני חגים, שני אבות טיפוסים של חגים, ובעצם שני זוויות, שני בחינות בעם ישראל. מבחינת הנברא שבו, כן? מבחינת ההיסטוריה, זה חג, ניס, זה, חג, זה חג הפסח שמתחיל בניסן, החודש הראשון. אנחנו דבר שיש לו קיום. מבחינת הפסח, אנחנו חג, אנחנו עם הנצח. כן? זה כמו אדם שיש לו שני פרספקטיבות על חייו. כן? יש לו את הפרספקטיבה, אני עומד עכשיו ביום הולדת 40 או 50, מסתכל אחורה, מי, נולד, מי הוליד אותי? מאיפה התחלתי, לאן הגעתי, מה ההישגים שלי, הילדים שלי, הנכדים שלי, תארים יש לי, מה יכתבו לי על המצבה, מה יזכרו ממני אחרי שאמות, כל זה זה הסיפור שלי, זה אני הנרטיבי שלי. אבל יש לי בחינה אחרת לגמרי. אני יושב באיזשהו סדנת יוגה, או, ב... אתה יודע, ריטריט ויפאסנה בתאילנד, או סתם בתפילה, לא חשוב. ואני בכלל לא יודע מי אני. אני רק נושם ונושף, אני בתוך איזושהי תנוחה, אני בתוך איזו תפילה, אני נמצא באיזשהו מימד אחר לחלוטין, שהוא לא אני הנרטיבי שלי, הוא אני מאוד מאוד פנימי שלי, מאוד מאוד מכונס בעצמו, מאוד מאוד רוחני, מאוד מאוד לא מרגיש שייך לעולם הזה. לא, לא מעניין אותי כמה כסף יש לי בחשבון, כמה ילדים יש לי, אני בכלל לא זוכר, אני נשוי, לא נשוי. כל העובדות האלה הן לא רלוונטיות. למקום הפנימי שאני נמצא בו, אוקיי? Okay? זה פורים. מהבחינה הזאת, פורים לא התבטל, כי הוא לא קשור להיסטוריה, הוא לא קשור לסיפור, הוא לא בא מאיפשהו והוא לא הולך לאיפשהו. פורים הוא חג נצחיות הרגע עכשיו, השמחה של עכשיו, והמילה הזאת היא עכשיו תלווה אותנו מאוד חזק, עוד רגע כשנתחיל ללמוד את רבי נחמן מברסלה. אז אם נחזור אל הטקסט של המהר"ל, אה, כל דבר יש לו סוף, ולכן יש ביטול למועדים, אבל ימי הפורים, אין זה היה מצד עצמם, כי אם השם יתברך, מה שהוא יתברך תחליט בסוף לישראל. כי ישראל הם השם יתברך, ודבר שהוא מצד השם יתברך, לא מצד עצמם, לדבר זה אי אפשר שיהיה לו הפסק כלל. וכן למאן דאמר, אף יום הכיפורים, גם יום הכיפורים מבחינה הזאת היא דומה, הוא לא קשור להיסטוריה. הוא הפוך מבחינת החוויה. כיפורים זה חג היש, ויום כיפורים זה חג העין, לא חשוב. בין כך ובין כך, אלו חגים על-זמניים. הם נוגעים במקומות בנפש שהם לא קשורים לנרטיב, לנרטיב היהודי, לסיפור הכולל היהודי, אוקיי? כי גם יום כיפור מצד השם יתברך וכולי. ולכן, גם יום כיפור אינו בטל. אז אם כן, פגשנו בהסברו של המהר"ל. לסיבה שבו שבה פורים הוא חג שלא התבטל, ואני חושב שזה מעבר לזה, זאת אומרת, הוא, הוא בעצם מאפיין לנו את החג. זה חג שבאמת אתה לא צריך לחשוב על הסיפור. תחשבו על פסח, איך אנחנו מספרים ביציאת מצרים, מדברים על הייעוד שלנו, מדברים על מדינת ישראל, מדברים על הסיפור, מאוד מאוד גאים בסיפור שלנו, מאוד מאוד שמחים על החירות המדינית, הלאומית, האישית. בסדר, אבל זה הכל חלק מהסיפור. פורים זה שמחת היש הפשוט, הצחוק, השמחה, הארוחה, בלי לחשוב יותר מדי. במובן הזה, פורים הוא סוג של חג חילוני, הוא לא חג דתי, כן? הוא חילוני במובן שהוא לא קשור לדת ולסיפור שהיהדות מספרת, אלא זה פשוט שמחה מעצם היות, היותנו פה, כמו שהמרן מסביר, נבראים. אני חושב שהדברים של המהר"ל כאן הם מחנה נפלאה אה, לדברים שכעת נפגוש אצל רבי נחמן מברסלב. אה, לרבי נחמן אה, יש תורה מאוד מאוד יפה, אה, שבה הוא מתעסק בין השאר אה, אה, ביחסים בין פורים ופסח, זו תורה ע"ד אה, בליקוטי מוהר"ן, טיניאנה. אני אחסוך את כל ההקדמה על רבי נחמן וכולי, מי שרוצה יכול לקחת אותה מ... מורתי, פרופסור חביב עבדיה, בסדרה בסדר בוקר שהעבירה כאן בבית אביחי. אפשר לומר שרבי נחמן הוא טיפוס של רב פורים, טיפוס מאוד מאוד פורימי באיזשהו מובן, תכף אני אנסה להסביר את זה. ובתורה הזאת אומר רבי נחמן, הוא דורש את הפסוק, שפתותיו שושנים נוטפות מור עובר, כן? הפסוק משיר השירים. אז הוא אומר, שפתותיו זה השפתיים הדובבות. מה זה השפתיים הדובבות? זה כמובן פסח, כן? שזה פסח, זה החג שבו אנחנו מדברים. נוטפות מור עובר, סליחה, שושנים, זה כמובן השושנה, זה גימטריה אסתר, כבר דרשה שהזוהר עוסק בה. נוטפות מור, דחי, מור זה מרדכי, מור דחיה, כמו שהגמרא... כבר אומרת ואומר בעצם רבי נחמן, השושנים והמור עובר הם הכנה לשפתותיו, הם הכנה לפסח. באיזה מובן זה הכנה לפסח? פסח, אמרנו שזה חג ההתחלה היהודית, הוא הסיפור הגדול. מהעבר אל העתיד, מאיפה שבאנו, לאן אנחנו הולכים? מהסיפור שלי, מהמיצרים שלי, אל החירות שלי. בין כך ובין כך, זה הסיפור, זה העצמי הנרטיבי שלנו. אבל פורים זה התחלה ממקום אחר לגמרי. פורים הוא קורא לזה אה, אה, במילה אחת, זה עכשיו. פורים זה עכשיו. ועכשיו הוא המכין לסיפור. אוקיי? ננסה עכשיו לנסות להבין. את הדברים המורכבים, אבל עמוקים מאוד האלה של רבי נחמן. והבאתי כאן בעצם רק שני שורות, שתי שורות מהתורה הזאתי. הוא אומר, כי בתחילה היו כל ההתחלות מפסח. כל ההתחלות הן מפסח. ההתחלות של החגים שלנו, ההתחלות בכלל שלנו. אנחנו מתחילים מאיזשהו מיצר, הולכים לסיפור אחר, נולדנו. אנחנו לקראת מותנו, אנחנו נמצאים בתוך איזושהי התרחשות שלמה, אנחנו מחזיקים את הזמנים האלו. זה הטבע שלנו כבני אדם, שיש לנו זיכרון, ויש לנו ייעוד, ויש לנו את ההווה, אנחנו מג'גלגים בתוך הדבר הזה, זה חלק מהיותנו. ועל כן כל המצוות הן זכר יציאת מצרים. ועכשיו, אומר רבי דחמן, ולא סיים. זאת אומרת, שלוש נקודות. אז כאן רבי נתן ואחרים בעצם אמרו מה הם הבינו מדבריו ואנחנו ננסה ללכת בעקבותם ולהבין את העניין הזה, מדוע בעצם עד עכשיו ההתחלות היו מפסח, אבל מעכשיו, התחלות הן מעכשיו, תכף נראה. אומר רבי נתן בספרו הגדול ליקוטי הלכות, תלמידו של רבי נחמן, כי עכשיו ההתחלה של הגאולה ותיקון כל העולמות הוא מפורים, כמו שמובן מרמזי דיבוריו הקדושים של רבינו זיכרונו לברכה בעת שאמר התורה על הפסוק, כן, הפסוק אומר שזכור את יציאת מצרים ולא יראו פניו ריקם, כן? כי בו יצאת ממצרים, כן, כי בו יצאת ממצרים ולא יראו פניי ריקם. אז הוא אומר, ממצרים ולא יראו פניי ריקם, זה ראשי תיבות פורים. כלומר, פורים הוא הכנה לפסח. על ידי זה שתחגוג את פורים, לא יראו פניי ריקם. אתה לא תגיע ריקם לפסח. לפסח חייבים להגיע לפני פורים, תנאי מקדים לפסח הוא פורים, באיזה מובן? לכאורה ההתחלות הן מפורים, אתה מגיע לפורים ונכנס לתוך הסיפור היהודי, מה זה משנה מאיפה באת, מה, איזה מין הכנה אתה צריך? ההפך, תבוא את הבולה ראסה ותתחיל, ופסח כבר יסחוף אותך לתוך הסיפור, מה, איזה הכנה אתה צריך? אז זכות פורים אתה לא מגיע פניי ריקם. אנחנו צריכים להבין את זה, מה הוא מתכוון? שאמר אז כי מתחילה היו כל ההתחלות מפסח, שהוא יציאת מצרים, ועכשיו וכולי, ופסק באמצע ולא סיים דבריו. ומתוך דבריו שהבנתי, הבנתי שעכשיו ההתחלה מפורים, שהוא מחיית עמלק, שהוא עיקר הגאולה של משיח. אז אומר לנו רבי נתן, שמדבריו ש... של רבי נחמן הבנתי שעד עכשיו התחלנו מפסח, זה היה יפה מאוד, זה היה מאוד מאוד משמעותי, אבל עכשיו יהודי צריך להתחיל מפורים, לא להתחיל מפסח. ושוב, מה הכוונה? אז כאן הוא זורק לנו עוד איזה מושג, שהוא מחיית עמלק. שעמלק, יש לו כל מיני מובנים, אחד המובנים כאן זה ההרגל. עמלק הוא ההרגל, העמלק הוא הקונבנציות שאליו אתה נכנס. העמלק זה הרוטינה שהדת נמצאת בה, שאתה נמצא בה, הרוטינה של החיים. פורים הוא ללא ספק מחיית עמלק. באיזה מובן הוא מחיית עמלק? הוא שבירת כל החוקים, שבירת כל הכללים, או השכרות, או הפראות. הוא מאפשר בעצם להתחיל באמת מחדש. מה הכוונה להתחיל באמת? מה אני מתכוון כשאני אומר באמת? הכוונה שיש לך את היכולת להתאפס ולהגיע אל הסיפור, להגיע אל פורים, אל פסח, סליחה, להגיע אל פסח לא כשאתה כבר נכנס לתוך פסח as is, שפסח מבחינת... מהבחינה הזאת, כמו שהוא אמר, כל המצוות הן זכר ליציאת מצווה. זה התפילין שלך, וזה השבת שלך, וזה הזוגיות, וזה חינוך הילדים, וזה... להיכנס אל החיים, לא מתוך עמלק, לא מתוך ההרגל, לא מתוך מה שאתה רגיל לעשות, אלא להתחיל מתוך איזשהו שיפט אל החיים, אלא איזושהי התחלה חדשה, איזשהו מקום שאתה אומר, נשמתי אחורה, אני באמת בטבולה ראס, אני באמת באיזשהו אפס, איזשהו עין, אני מגיע כבן אדם, אני מגיע כגר, כן? זוהר קורא לאברהם, ראשון לגרים. הלוואי וכולנו היינו יכולים להיות כמו אברהם שמגיע אל היהדות בגיל בשל, ולא מתוך סיפורי הילדות ולא מתוך המטען. אתה מגיע מבחוץ, ואז אתה יכול להוסיף. באמת יש עיסוק מאוד גדול אצל רבי נחמן. בגרים ובתרומה שלהם, זה כמו להבדיל החוזרים בתשובה, כן, שהם לא גרים, אבל הם באים מבחוץ ונכנסים ופתאום מביאים רוח חדשה, מביאים פרשנות חדשה, מביאים מנהגים. יש כאן רוח, יש כאן שיפט מהחיים שנוסך בכל ההתרחשויות דברים חדשים, כן? צריך להתחיל מהעכשיו, להתחיל מהרגע, להתחיל בכל רגע מחדש. הדבר הזה מאוד מאוד בסיסי, וחוזר אצלו אה, הרבה הרבה אצל רבי נחמן. אה, תראו כאן גם את הדיבור הזה מספר מאוחר יחסית, שיח שרפי קודש. כן, כל ההתחלות היו מפסח ועכשיו, אמרו שתיבת ועכשיו מרמז שעכשיו ההתחלות הן בכל רגע ורגע. שבכל רגע ורגע חייבים להתחיל בהתחלה חדשה. כי כעת כל ההתחלות הן מעכשיו ממש, וכן בכל רגע ורגע. כן? לא ליפול על התפילה, ליפול על התפילין, ליפול על הזוגיות, לא, אלא לא, לא, לא להיכנס לדברים מתוך מה שאתה רגיל לעשות, מתוך הרוטין, אלא להתחיל מחדש. אוקיי, נו, אז, אז, מה, אז מה זה זוגיות בעיניי? מה זה תפילה? מה זה? לבדוק אם אתה יכול לקחת אחורה, ‫לנשום מחדש להגיד, אני לא זקן. אחת המילים הקשות אצל רבי נחמן הם מהזקני הדור שמארחים מימים, שאומר שהם מביאים איזושהי מקובעות אל העולם. אבל לא. אברהם זקן בא בימים, הוא בא עם כל ימיו עמו. כל יום היה סיפור מחדש. הוא היה זקן, אבל הוא היה תינוק. באופיו, כל ההתחלה היא התחלה חדשה, העיניים נפקחות. כל דבר הוא אפשרות אה, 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 לשחק עם זה. החיים הם משחק, החיים הם שעשוע. ואת זה... מכון הכושר של יכולת ההתחלה מחדש, זה פורים. פורים הוא חג הרגע, נצחיות הרגע, מתחילים מחדש, לא, זה לא חג יהודי, אמרנו קרנבלי, אתה, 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 אתה מתחיל כאיש העולם הגדול לחלוטין, ועל ידי זה שאתה פותח הכל, קורא הכל, מתיר את כל אה, מוסרות אה, החברה, התרבות, הדת, אתה יכול להגיע רענן. אל פסח ולמצוא משמעות מחודשת בחיים, בחיים הדתיים שלך, בסיפור היהודי. זאת אומרת, עכשיו חשבנו שהסיפור היהודי הוא ככה וככה. הנה, עכשיו אני מגיע, אני קורא באותה אגדה ואני רואה שהסיפור היהודי הוא סיפור אחר לגמרי. וגם הסיפור שלי הוא סיפור אחר לגמרי. אבל כל זה יכול להיות רק אם אתה יודע את סוד העכשיו, להתחיל מעכשיו שוב ושוב. Uh, את זה רבי נחמן uh, uh, חבל בשרו מספר פעמים, אני לא יכול עכשיו להאריך בכל העניין הזה, אני רק אספר סיפור קצר מנסיעתו לארץ ישראל uh, לקראת סוף uh, המאה ה-18, כשהיה פה את uh, uh, מלחמות נפוליאון, uh, אז הוא גר פה בטבריה חמישה חודשים, ואז הוא צריך לברוח, הוא בורח דרך עכו, ומרוב... Uh, בהלה, שהנה הנה צבא נפוליאון מגיע ועוד שנייה מטילים מצור על עכו, הוא עולה על הספינה הלא נכונה, והוא בעצם עולה על ספינת מלחמה, והוא כמעט נמכר שם לעבדות, והוא נכנס לחרדה מאוד מאוד גדולה, והנה כאן אפיזודה קטנה מן הסיפור. כשבא מארץ ישראל אמר, בדרך הזה, כלומר הדרך לארץ ישראל או הדרך מארץ ישראל, קיימתי כל התורה בכל האופנים. נו, מה, השגה מאוד מאוד גבוהה, כן, הוא קי, קיים את כל התורה בכל האופנים, אבל תראו מה הוא אומר. כי השגתי קיום כל התורה, שאפילו אם היו מוכרים אותי לישמעאל במדינות רחוקות, שאין שם שום יהודי, והוא ישלח אותי לראות בהמות, ואפילו אם לא אדע מתי שבת ויום טוב, גם כשאני אהיה מנותק לחלוטין, לחלוטין מכל הקשר של הנרטיב היהודי, ולא יהיו לי טלית ותפילין, ולא סוכה, ולא שום מצווה, וכו וכו' וכו'. אף על פי כן הייתי יכול לקיים כל התורה כולה. זו הגדולה של רבי דחמן, זה מה שהוא ביקש uh, uh, אחר כך להנחיל uh, לחסידיו, שיש מקום בנפש או ברוח או אולי בנשמה, שבה אתה לא תלוי לחלוטין בשום דבר. אתה משיג את קיום כל היהדות ברוח לחלוטין, ואתה לא תלוי בסיפור היהודי אתה נמצא, אתה פשוט נמצא ואתה יכול להביא, להגיע לדברים מבחוץ, מאורך רוח ואז אחר כך כשתניח תפילין, כשתעשה משהו מתוך הסיפור היהודי אתה מגיע לשם מתוך מקום שאתה לא תלוי בו זה מאוד מאוד חשוב אתה לא תלוי במצווה, אתה לא תלוי בשבת יש לך כבר את הכל בתוך הרוח וכשזה נמצא לך כבר בנפש אתה יכול להגיע לדברים, לפרש אותם, להפיח בהם רוח, ו, ולא שהם יפיחו בך רוח, מה שעשוי לגרום לקיבעון ולעמלק. נסיים בדבריו של רבי נתן, וזה בחינת המגילה, שהיא נעשית מבחינה הזאת. כי על ידי שהתגבר המן, והיה אז הסתרה גדולה מאוד, בחינת אסתר אסתיר, על ידי זה, אחר כך, ‫כשזכו לנצחו על ידי זה, נעשה מבחינת ההסתרה הזאת תורה חדשה, ‫שהוא מבחינת המגילה, ‫שהוא תורה חדשה שנעשה מזה כנ"ל. ‫ועל זה נקרא מגילה עין שם, ‫שהיא נעשית מתוך התגלות ההסתרה. ‫אומר רבי נתן, ובזה נסיים, ‫שהמגילה, שהיא לשון גילוי, כן? ‫ואנחנו גם מגלים אותה ‫תוך כדי קריאה, כן? ‫מי שמכיר את זה מבית כנסת, היא לא מתגלית על ההתחלה, אנחנו לאט-לאט פותחים אותה. המגילה היא מתוך ההסתרה. אז ההסתרה יכולה להיות במובן הזה של הסתר הסתיר וסכנת הכחדה, אבל המגילה, ההסתרה, יכולה להיות מבחינה הזאת שאתה מתנתק מתוך ההקשר שלך. מתוך ההקשר היהודי, מתוך הסיפור, אתה כאילו סתם בן אדם אה, עלי אדמות, כן? בלי להיות או לא להיות, אני פשוט נמצא, כן? זוכרים ודאי את השיר הזה. אני פשוט נמצא, ובזה שיש לך את היכולת פשוט להיות, בלי כל הסיפור שעופף ועוטף אותנו, ועל ידי זה אתה מפנים לתוכך את הנצח בכל מקום ומקום אשר תהיה. בן אדם כזה, הוא יכול בעצם לחגוג בצורה נכונה ומאוזנת, את חג הפסח. אז עד כאן להיום. אני מתנצל שהיום לא נוכל לשאול שאלות. למי שיש שאלה על המפגש, אני אשמח מאוד לענות על זה בתחילת המפגש הבא, שהוא גם האחרון. עד כאן להיום, להתראות לכולם.